Y algo para אולי נגיד את המילה הראשונה, יש בדף הראשון בשם, זה נגיד, בדף הראשון יש בשם אל חי וקיים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, בזכות ארבע עולמות אצילות ולאה יצירה עשייה, בזכות ארבעה מלאכים, מיכאל, גבריאל, רחל, זכות רשב"י. שירד מהעיניים. שיצא ממנו, שירד מהעיניים, אין לו רשות להפסיק לו. בשום אופן, רק מרגל שמאל. מאצבע הקטנה של רגל.